אתן אחלה! שנזכה! רק לעלות. לא קללות? רק לעלות! היידה עזיבה! איזה מטורף! חמישי אני לבד, משעמם לי, נועה וטולה בסכנש בחדץ וברחבה פריסבי שמתעופף לו, אם זה יפגע בטולה מה יהיה? שנה שלמה איתכם, די נמאס, אלומה ברקה, ישורון זה קלאס, ואם קשת כועסת עליי זה לא נורא, יש לי מדריכה עם פרוטקציה על רמה. עזיבת השפעה אווירה, נועה וטולה דביקות נועה, ישורון גרעין אגדה, יאללה תעבירו את החולצת נועה. עזיבה נועה שלנו גאונה, 3 תיאוריות, רשות פורים היא שכחה לקום, טולה עם נובל לא תמיד מסתובבת, את מגמת ספרות היא מאוד אוהבת, את הבדיחות שלהן רק הן מבינות, בין ברקאי ואלומה הן המגשרות. עזיבת השפעה אווירה, נועה וטולה דביקות נועה, ישורון גרעין אגדה, יאללה תעבירו את החולצת נועה. עזיבת השפעה אווירה, נועה וטולה דביקות נועה, ישורון גרעין אגדה, יאללה תעבירו את החולצת נועה. נגמרה לה השנה, היה מדהים, תודה על שנה של צחוק וערכים, אבל זה לא נורא כי יש גם משהו מנחם, בסוף החופש אנחנו מחליפות אתכם. עזיבת השפעה אווירה, נועה וטולה דביקות נועה, ישורון גרעין אגדה, יאללה תעבירו את החולצת נועה. עזיבה דרך שעברה לנו מהר אל הרגע שנתן לנו יותר, להבין שלעולם לא אוותר, אני בערך אני שומר, בית, משפחה וילדים, את הטעם ששינה לי את החיים, והראש